עכשיו, מה העניין? 19 אמפר, טעינה, כן? 19 אמפר. והשמיים די מעוננים, והשמש חצי מפולטרת, וזה מאוד מאוד מעניין בעיניי, כי אלה טעינות של יום קיץ מטורף. אפילו ביום קיץ, אמצע אוגוסט, שמיים כחולים, אין ענן בשמיים, זה מגיע ל-13, 14, 15 אמפר. ועכשיו, עם שמיים מעוננים, אני מגיע ל-19 אמפר. משהו כאן קורה, משהו פה לא מתיישר. משהו קורה. אני לא יודע מה זה. יכול מאוד להיות שהשמש חזקה היום, ובגלל זה הם דפקו את מזג האוויר, הביאו עננים, אני לא יודע בדיוק מה ואיך הם עושים. כל מה שאני יודע זה שה-19 אמפר הזה, זה ממש ממש לא מאפיין יום מעונן. ולדעתי, השמש מתנהגת שונה בימים שונים, ושוב, האינדיקציה היחידה שיש לי זה כמות הטעינה. 19 אמפר? זה המון, אני בדרך כלל 13, 12, אני בטוב, אני מאושר, אחלה. 12, יופי, אני מתאים את הבטריה. 19 אמפר ביום מעונן? אפילו השמיים לא כחולים. משהו קורה כאן. משהו בהחלט קורה כאן. לדעתי, יש ימים שבהם השמש חזקה, הרבה יותר מבימים רגילים, ואלה הימים שבהם הם דוחפים פוש רציני מאוד על הנדסת מזג האוויר שלהם. זו דעתי, ככה זה נראה לי, ואני חושב שזה מה שנכון. עד להודעה חדשה. 19 אמפר. God damn it. ייצור. יאללה, יום טוב.